איזה כיף להיות על הבמה הזאת. האמת היא שזה פעם ראשונה שלי, יותר נכון פעם שנייה שלי ביאללה דאב-אופס, פעם ראשונה היה בדיוק לפני שנה, וזה סופר כיף לראות כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה חברות מגיעים לאירוע הזה, ובאמת נהנים מככה להיות חלק מהחוויה הזאת בקומיוניטי הזה. אני הולך קצת יותר להראות לכם איזשהו דמו, ושנייה לפני שאנחנו מגיעים לדמו, הייתי שמח לשאול אתכם שאלה, אולי נראה קצת, נשמע אתכם קצת לפני. מי יודע מה היה המכשיר IoT הראשון בעולם? זרקו דברים. מטוס, מעניין, לא חשבתי על זה. עוד משהו. עוד פעם? ATM, וואלה. אז כן, אז ATM באמת נחשב בין המכשירים הראשונים בעולם, ואני אקח אתכם לסיפור קצת אחר. טוסטר זה נהדר. אני אקח אתכם לסיפור קצת אחר על חבורת סטודנטים בארצות הברית, שלא רצו ללכת למכונת משקאות בשביל לקנות פחית קולה, בלי לדעת שבאמת יש שם פחיות קרות, ולכן הם החליטו, כנראה שהיה להם משעמם בהרצאות, אז הם החליטו לחבר את המכונה הזאת לכמה סנסורים, לחבר את ה... לשים שם בעצם מחשב, לחבר אותו למודם של הקולג', וכתבו בעצם איזשהו אפליקציית קליינט בשביל באמת לדעת מתי יש פחיות קרות או לא. זה בעצם, ככה מתחיל האדוונצ'ר הזה שאנחנו כבר מכירים אותו סביבנו. פסט פורורד להיום, אנחנו מדברים כבר על עשרות מיליארדים של מכשירים. ראיתם עכשיו את השיח הזה פה בפאנל, אם זה טסלה או בעצם כל מוצר שאתם רואים פה. דרך אגב, גם המסך פה שאתם רואים מחובר. אבל אנחנו מפתחים, חבר'ה, בואו נקטע את כל הפאוורפוינטים האלה. ונתחיל לדבר על הדבר האמיתי. אנחנו מבינים טוב מאוד שאותם מכשירים, אם התוכנה שלהם לא תהיה יציבה, שום דבר לא שווה, נכון? אף אחד מאיתנו לא רוצה לטוס לאוסטרליה בשביל לתקן איזשהו מכשיר בשטח. וברור לנו שתוכנה יציבה, יש מאחוריה גב שלם של DevOps Systems, נכון? אז אנחנו מכירים את זה טוב מאוד אולי, מהעולמות בקלאוד, ואם שנייה אנחנו מסתכלים פה על השמות, אז אנחנו קצת נרגעים, נכון? יש איזושהי תחושת הקלה. אבל האמת היא, לצערי, שלא קוברנטיס, לא שף, לא אנסיבל, יש פה מישהו שמשתמש בדוקר סוורם אולי, שירים את היד? נראה קצת גיקים, כל הכבוד. אז אף אחד מהמוצרים המדהימים האלה לא עונה לנו על הצ'אלנג'ים, על האתגרים שאנחנו פוגשים ביום-יום בעולם ה-IoT. ומי מכם, כמו ששלומי אמר, עדיין לא פגש אותם, הוא יפגוש אותם ממש עוד רגע. אז בואו נדבר על הצ'אלנג'ים האלה, ויש פה נור אחד גדול, וזה סופר נחמד לראות את זה, Public IP. וואלה, אחד הדברים הבאמת הכי מבאסים שאנחנו פוגשים בעולם ה-IoT, אין Public IP. אם אנחנו רגילים לגשת לאינסטנס שלנו ב-AWS, ולעשות אליו SSH, פה זה פשוט לא אפשרי. רוב מכשירי ה-IoT היום נמצאים באזורים שרצים מאחורי סלולר מודם, מאחורי המון רשתות, דאבל נאטים, אין לנו דרך לגשת לאותם מכשירים ישירות. זה כבר איזשהו אתגר, שתסכימו איתי שהרבה מהכלי דאב-אופס היום לא ממש יאהבו. אבל זה לא נעצר פה לצערי, יש לנו בקאפ ורידנדנסי, שגם פה, כן, כולנו מכירים את זה מהקלאוד, משהו לא עובד, אני יכול לעשות את הטאץ' לאיזשהו סטורג' אחר וירטואלי, איזה כיף. פה ממש לא. יש לנו סטורג' אחד, פיזי, אין מקום לטעויות. עם המכשיר הזה, אם אנחנו עושים איזושהי טעות תוכנתית, איזשהו בג תוכנתי קטן על המכשיר הזה, שנמצא באוסטרליה, אנחנו נצטרך לנסוע לשם. וכמובן, אנחנו לא רוצים להגיע לזה. והדבר הכי נחמד שאנחנו גם נפגוש אותו ממש פה בדמו,
זה פאוור ונטוורקינג. המכשירים האלה הרבה פעמים רצים על הוטספוט, המכשירים שאנחנו, שיש לי פה ועוד מעט אנחנו גם נעבוד איתם, רצים על ההוטספוט של הפלאפון שלי, וזו דוגמה נהדרת. רוב המכשירים היום בעולם יכולים, רוב המכשירים המחוברים היום בעולם רצים על וי-פיי ועל מודם סלולרי וחלקם על סוללה. כמות הבעיות שנוצרות מהנושא הזה פשוט לא, אי אפשר לתאר, ואני אומר לכם כאחד שפוגש לקוחות על בסיס יומי, זה דבר מדהים לראות. אז ממש לפני כמה חודשים השקנו מוצר חדש ב-JFrog, אני לא אכנס עכשיו ככה לכל התכנים שלו, אבל זה בדיוק הסוגיה שניסינו לפתור. בעצם השקנו פלטפורמה שמספקת את כל הכלי DevOps שהיינו רוצים, רק לעולם ה-IoT. וזה הדמו שאנחנו ממש עכשיו הולכים לראות. אז ממש שנייה לפני שאנחנו נכנסים לדמו, אני אגיד מה בעצם אני הולך להראות פה. אני הולך להראות את Connect, שזה בעצם הפלטפורמה, ותחת Connect יש לנו כמה כלים משמעותיים, אם זה קונטרולינג, כלים שמאפשרים לנו ממש לגשת למכשיר, אם דיברנו על הקשיים שיש שם, אז עכשיו אנחנו הולכים להראות איך אנחנו פותרים אותם, management, monitoring, והכי הכי חשוב כמובן, updating, אנחנו נעשה עדכון בלייב למכשירים האלה, אז בואו נעצור קצת עם הפרזנטציה ונדבר על הדמו שעכשיו אנחנו נעשה. אז בואו נתאר לרגע שאנחנו בעצם חברת רפואה, 700 איש, חברה די מכובדת, ואנחנו מייצרים את המכשירים האלה, בעצם קיוסק סקרינס, שמודדים דופק, ורופאים בבתי חולים משתמשים במכשירים האלה בשביל למדוד דופק למטופלים שלהם. אחד הרופאים פנה אלינו, עם איזושהי תקלה שעכשיו אני ממש אראה לכם אותה. אוקיי, אנחנו נעבור. רגע. סבבה. אז אני עכשיו אראה לכם את התקלה, אתם יכולים לראות את המסך שלי, ממש מצד שמאל את המכשיר, את המדיקל דווייס שיש לנו פה. חבר'ה, תסתכלו על היד שלי, זה דמו אמיתי, כן? והבוס שלי יושב פה, אז אני מבקש, תהיו איתי, בסדר? רגע. אוקיי, יופי. מזכיר לכם, הוטספוט, הפלאפון, כן? כל הסיפור הזה הם ממש בחי. אז אנחנו נראה עכשיו את התקלה שיש לנו. אוקיי, אז ככה לא נראית התקלה, ככה נראה בעצם שהמכשיר עובד, וזה המצב הסופי שאנחנו רוצים להגיע אליו. וממש עוד שנייה, ברגע שיהיה לנו, שהאינטרנט קצת יותר יהיה נחמד אלינו, אנחנו נתקין בזריזות את התקלה שאותה אנחנו רוצים להראות על המכשירים שלנו. בינתיים אני אגיד לכם שעל המכשירים האלה יש בעצם אובונטו כמערכת הפעלה ודוקר קונטיינר שמריץ פייתון, פייתון אפ ואת האג'נט של קונקט שהוא בעצם אחראי על, על התקשורת מול הקלאוד סייד ומאפשר לנו בעצם לגשת למכשירים שלנו מרחוק, בסדר? אז מה שאנחנו יכולים לראות, אנחנו מסתכלים שנייה על הפלטפורמה, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כמעט 100 מכשירים דלוקים, מתוך 200, ואם אני שנייה אלך למכשירים שיש לנו פה על הבמה, אז אנחנו יכולים לראות כמה דברים מעניינים. קודם כל, שתי המכשירים שיש לי פה שדלוקים, אנחנו כבר מזהים שה-CPU שלהם מאוד מאוד גבוה. תסכימו איתי, שאם הייתם עכשיו, כי המפתחים של המוצר רואים את הדשבורד הזה ורואים שה-CPU כל כך גבוה, הייתם נלחצים. הייתם מבינים שמשהו לא ממש בסדר ושווה לדבג את המכשיר הזה. אז זה מה שאנחנו נעשה, ננסה לגשת למכשיר הזה מרחוק, ממש לטרמינל של המכשיר, והסיבה שעכשיו אנחנו צריכים לחכות זה שוב, אחד מהאתגרים הכי מעניינים שיש בתחום הזה, אין לנו פאבליק IP, אנחנו מחכים
שהמכשיר יפנה אלינו ויאפשר לנו לייצר את התקשורת. ממש עוד שנייה אנחנו ניגש למכשיר בתקווה שהאינטרנט מספיק חזק. אופה, הצלחנו. כל הכבוד. ואנחנו ממש בטרמינל של המכשיר עכשיו, אחד הפיצ'רים שאנחנו רואים שהלקוחות שלנו הכי אוהבים, אני יכול ממש לדבק את המכשיר, אני אפתח לנו פה איזשהו קובץ לוג אולי שיעזור לנו להבין מה הבעיה, ובאמת כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים לראות שיש איזושהי בעיה באחד הסנסורים שמחוברים למכשיר, ומכאן מה שאנחנו נעשה ביחד, זה נבצע באמת עדכון תוכנה, שיאפשר לנו לתקן את התקלה שאתם יכולים לראות על המסך. אוקיי, מעולה. יש לנו פה unexpected error. גם פה אנחנו יכולים לראות את התקלה הזאת. מגניב. שנייה לפני שאני אבצע את העדכון, אני אראה לכם את המסך, הבא. זה בעצם המסך שמאפשר לכם לבנות לעצמכם את העדכון שאותו אתם תרצו בעצם לשלוח למכשירים שלכם. אם זה עדכון עם קונטיינרים, אם זה עם רליס בנדל, ארטיפקטס, איזשהו גיט רפוזיטורי שהייתם רוצים לעשות ממנו פול, וכמובן סקריפטים, וכל הדבר הזה נעטף ברולבק. זאת אומרת, כל דבר רע שיקרה במהלך העדכון, כי בסוף כולנו מבינים שהמכשירים האלה רצים ברשתות לא יציבות, מגובים ברולבק שיאפשרו למכשירים האלה לחזור אחורה לתוכנה שרצה לפניכם. אז אני כבר הכנתי לנו פלואו שמאפשר בעצם, שמעדכן את אותו דוקר קונטיינר עם הפייתון סקריפט שיש בפנים, ואנחנו עכשיו נעשה את העדכון הזה ביחד, ונראה את התגובה של המכשירים. אני בוחר את כל המכשירים שיש לנו היום בתל אביב, חלקם קבועים, וברגע שהם ידלקו כמובן הם יקבלו גם את העדכון, אבל יש לנו פה כבר שתי מכשירים עם התקלה, מעולה. ונראה עכשיו את הפרוגרס. וזהו, עכשיו אנחנו רק צריכים להחזיק אצבעות, ולקוות שהמכשירים שיש לנו פה יקבלו את העדכון, יחליפו בעצם את הקונטיינר הישן בקונטיינר החדש, ואנחנו נוכל לראות שהמסך באמת מתעדכן. אתם יכולים גם לשים לב שבזמן הזה יש מספר מכשירים שהם in progress, הנה, חלק מהם עברו לסקסס, אופה, המכשיר עכשיו מקבל את התוכנה החדשה, אוקיי, זה כבר סימן טוב. אז אנחנו עם התוכנה החדשה פה איתנו, ואם אני אבדוק אותה שוב, כמו שכבר יכלתם לראות קודם, המדידה עובדת. אז כן, אפשר, אפשר לקרוא את הכפיים, חבר'ה. זה עבד. אולי עוד כמה דברים נחמדים שאנחנו יכולים לראות על הדרך, אז אנחנו יכולים לראות שבעצם ה-CPU של המכשיר ירד, זה כנראה עוד איזשהו סימן טוב, אם אני אלך ואחפש רגע את המכשיר הספציפי, אפשר לראות באמת שה-CPU ירד, זה קצת מרגיע, ומעבר לזה שבאמת עברנו לוורז'ן 2, ולא פחות חשוב, עוד ממש דקה יעלה לכאן נאטי, שייתן לכם הרצאה סופר מרתקת על סקיוריטי, אבל אני אתן לכם כבר איזשהו הקדמה, ויראה לכם בעצם שאקס-ריי, למי מכם שמכיר, אחד המוצרים המדהימים של ג'ייפרוג, כבר עשה לנו איזשהו סריקה על הדיפלוימנט שעשינו, ואם תשימו לב, אז לפני כן היה לנו V1 עם אקס-ריי סטטוס סביריטי מדיום, ועכשיו עברנו ללואו. אז גם הורדנו קצת CVEs על הדרך, שזה גם נחמד, וכמובן גם פתרנו את התקלה שלנו. אז עשינו פלואו שלם, אני אחזור ממש לשניונת למצגת, ממש עברנו מדיבוג של תקלה, תחשבו על זה איתי רגע, כי זה דבר מדהים, בדקות בודדות דיבגנו תקלה בשטח על מאות מכשירים, כן? מצאנו את הבעיה, שלחנו קונטיינר חדש ישירות מארטיפקטורי, טיפלנו אותו על 100 מכשירים, ראינו פה שתי מכשירים שקיבלו את הקונטיינר הזה, החליפו בזמן אמת את הקונטיינר בקונטיינר חדש, ראינו את האפליקציה עובדת, ראינו CPU יורד, ראינו פחות CVEs, הכל בדקות בודדות, תהליך end-to-end, רק בעולם אחר, בעולם ה-IoT. אז אני מקווה שאהבתם את הדמו הקצר.